היי בנות, אני רוצה להראות לכם איך קושרים את המטפחת ככה. אז זה לונג 2 מטר, מהשוק, מטופ טיין וכאלה. הנחתי את זה בצורה כזאת על הבובו, וירמתי כלפי מעלה. הרמתי כלפי מעלה, מלפפת, מלפפת. אני לא מלפפת עד הסוף, אני משאירה קצת. עוד מעט תראו למה. ומסובבת. סובבתי, ונשאר לי פה את החלק הזה שלא לפפתי. אני לוקחת סיכה. אבל כשאני איתה זה עושה גם